Az mı selam? להישאר לא ממש בעמידת שש, לתת קצת לידיים להיות לגב, להיות לכתפיים להיות יותר כפופות מהאגן. אז אני פה, מיטת מלכים. אני כאן במידה ואני מספיק חזק, אני יכול ללכת ולשכב על הבטן. את תמשיכי להיות רפויה. אל תסדרי את עצמך, את מסדרת את עצמך. תמשיכי לעצמך להיות רפויה. תשחררי את הרגליים, תשחררי את האגן, את ה... תמשיכי להרפות, לשחרר.